סיפור על איך פינו אותי מהמילואים לבית חולים. באמת, שערו איתי דקה, אתם בוכים. קיצור, הייתה לי שעורה בעין, ויכלתי לצאת כאילו הביתה יום חמישי, אבל אמרתי, אני אשאר כאילו עד מוצא, שאני אסחב את זה, את המשמרות, כדי לא לדפוק חברים שלא יחזרו שבת לבסיס. קיצר, העין שלי ממש התנפחה, וזה מוגזם. במוצאי שבת החובש החליט לפנות אותי כאילו לבית חולים, אמר לי, אל תיסע הביתה, סע לבית חולים רגע, שיבדקו את זה. קיצר, אני הולך, כל הסיפור הזה רבע שעה, כן? אני הולך כאילו לבית חולים, האחות מקבלת אותי, אומרת לי, יש לך שעורה שטיפה גדלה, הכל טוב, אני רבע שעה משחררת אותך, אני הולכת להביא מסמכים ומשחה, היא שמה לי משהו על העין כזה שנראה כמו חבישה. קיצור, היא יוצאת, פתאום משה פרץ נכנס עם גיטריסט ומתחיל לשיר לי, גיבור של אמא. עכשיו אני שוכב שמה, אני בקושי 3 דקות כאילו נמצא שמה, ולא נעים לי, אני לא יודע להגיד לו, שמע משה, כאילו בסך הכל שעורה בעין, אחי, אתה סתם עדיף תלך לחדר ליד, יש שם חבר'ה חזרו מחנים. איזה בושות. פתאום האחות נכנסת, מסתכלת וואי, אתם מתים, האחות מסתכלת עליי והיא תימניה כזאת. היא אומרת לי, עדיף שנשאיר את זה בינינו. וברקע מה יואו, שואל אותי איפה נמצאתי. איזה פדיחות, יאללה. זהו, זה הסיפור. סיפור